רוצה לדעת איך אומרים בשפת הסימנים את כל השמות של האנשים שאנחנו הכי אוהבים. אני רוצה לדעת איך אומרים בשפת הסימנים את כל השמות של האנשים שאנחנו הכי אוהבים. אמא, אבא, סבתא, סבא, דודה, דוד, אח ואחות. אמא ואבא, סבתא וסבא, דודה, דוד, אח ואחות. בואו נרים את היד, נקפל בה את הזרת, נניח עליה את האגודל ונספור עד 3. 1, 2, 3. בואו נרים את היד, נקפל בה את הזרת, נניח עליה את האגודל ונספור עד 3. 1, 2, 3. משפט